ואתה זוכר אותו, ואתה חווה אותו עכשיו, מה שמדברים איתך, אתה לא שומע מה דיברו איתך. אני אומר, רגע, אבל דיברתי איתך. אתה אומר, לא, אבל אני חשבתי מה שקרה אתמול. מה זה אומר? שאתה יותר הזדהית עם מה שקרה אתמול, ולכן אתה פחות הזדהית, ולכן האתמול הפך להיות הווה, וההווה הפך להיות עתיד או עבר. אבל אתמול זה לא המציאות? אתמול זה מציאות, לא? מהבית מסוים, מהבית מסוים, זה באמת קרה אתמול. מהבית, וזה לא היום. ומה שקורה היום זה או מה שאתמול זה אתמול, מה שעוד לא קרה עוד לא קרה. מהבית אחר, זה לא נכון. אין שום הבדל בין עבר ועתיד, ההבדל זה רק כמה אתה מזדהה עם זה. מהבית האובייקטיבי, נגיד מהבית האובייקטיבי שלי זה שונה? אל תיכנס. טוב, אל תיכנס עכשיו, אל תיכנס עכשיו לזה לעבר עבר. תהיה אומר ברמת העיקרון, תקשיב. תקשיב, לשאול איך נוצרת הזדהות, זה כמו לשאול איך מכלום נהיה משהו. אני יכול להסביר לך איך אתה יכול ליצור הזדהות, ואיך אתה יכול לפרק הזדהות. זה כן. אם אתה רוצה לפרק הזדהות, אתה צריך לא להאמין לדברים יחסיים. אלא להיצמד לאמת המוחלטת ההגיונית, שגם הגיוני זה מחובה על ההיגיון. אם אתה רוצה ליצור הזדהות, אתה צריך להאמין לדברים יחסיים. אם אתה רוצה לאהוב מישהו, שזה נקרא להזדהות, אתה צריך להאמין לדברים יחסיים. לדוגמה, למחשבה שאומרת, הוא אוהב אותי, אני אוהב אותו, טוב לי מחיצתו, אוקיי? זה נקרא להזדהות עם אמת יחסית ולהאמין לה. אבל אם אתה אוהב משהו ואתה רוצה לא לאהוב אותו, לא להזדהות איתו, מה שאתה צריך לעשות זה לעשות לכיוון ההפוך, להגיד אני לא מאמין לשום מחשבה יחסית. האם ב-100% אני אוהב אותו? האם ב-100% הוא עושה לי טוב? האם זה עושה לי רק טוב? האם זה עושה לי גם רע? האם אני בכלל רוצה להרגיש טוב? האם זה טוב שזה טוב? האם אני בטוח שזה טוב? האם אני יודע שזה טוב? אז ההזדהויות מתפרקות. כשאתה הולך למוחלט, ההזדהויות היחסיות מתפרקות, כי אתה יותר מזדהה עם המוחלט. כשאתה מזדהה עם המוחלט, אתה לא מזדהה עם היחסי. כשאתה מזדהה עם היחסי, אתה לא מזדהה עם המוחלט. אבל המוחלט הוא לא משהו, לא? מה? המוחלט זה משהו? מה זה מוגדר? תקשיב. בלתי תלוי. תקשיב. אם אתה תזדהה עם המוחלט באופן מוחלט, לא תהיה לך שאלה, המוחלט הוא מוגדר או לא מוגדר, כן, הבדל במוחלט ולא מוחלט. אבל באופן יחסי כרגע, מהיבט מסוים אנחנו רואים שהמוחלט הוא לא מוגדר, מהיבט מסוים, אם אנחנו מדברים עליו, אז הוא מוגדר. אם אתה תלך למוחלט, מוחלט, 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 אין הבדל במוחלט ולא מוחלט. אוקיי? ואתה יכול להגיד שזה מוגדר, מה שאתה רוצה תגיד, זה גם רק ככה, זה גם לא הגיוני. אבל כרגע בשפה שלנו, באמת מסוים אנחנו מדברים על המוחלט בתור לא מוגדר, מצד שני, הגדרנו אותו כי אמרנו שהוא לא מוגדר. וגם הגדר, גם להגיד הוא לא מוגדר, זה הגדרה. מסביך עוד פעם. כשהמוח פה, הלב פה, המוח פה, אותו דבר. כשאשר אתה מזדהה עם דברים מוחלטים, מה אמרתי לא נכון? דברים מוחלטים. מוחלט יש אחד, אין דברים. באופן יחסי הם יותר מוחלטים. אם זה על רבים, אז רק באופן יחסי יותר מוחלטים. באופן עקרוני, ככל שאתה יותר מזדהה עם המוחלט, ככה אתה פחות מזדהה עם דברים יחסיים. עד 0% הזדהות? עד 0% הזדהות. עד שאתה גם לא מזדהה עם המוחלט. אתה? עד שאפילו עם המוחלט אתה לא מזדהה. עכשיו, יש את היחסי. כל המשחק של החיים האלה זה יחסי. אתה מזדהה עם הגוף, אתה מזדהה עם הרצון שהגוף יהיה בריא, אתה מזדהה עם הרצון לאכול, אתה מזדהה עם הרצון לאכול אוכל טעים ובריא, אתה מזדהה עם הרצון להזדהות, אתה מזדהה עם משפחתך, אתה מזדהה עם רכושך, אתה מזדהה עם העם שלך, זה משחק. עכשיו אם אתה רוצה להזדהות עם משהו, אל תחפש את האמת, אם אתה תחפש את האמת, אתה לא תצליח להזדהות איתו. אז תשאל את עצמך, אז איך אני יודע עם מה להזדהות? כי לפי מה אתה מחליט עם מה להזדהות? לפי האמת. איך נגיד, דוגמה, למה אתה מחליט להזדהות עם הגוף הזה ולא עם גוף אחר? כי אתה אומר, את זה אני לא מרגיש, את זה אני כן מרגיש. זאת אומרת, אתה בודק מה האמת, ולפי מה שאתה בודק מה האמת, לפי זה אתה מחליט עם מה להזדהות.
אבל לכאורה אתה יכול להגיד, אוקיי, אם אני לא בודק מה האמת עד הסוף, אז אני כבר יכול גם לזדות עם גוף אחר, אני גם יכול לזדות עם עם אחר, עם משפחה אחרת, עם דברים לא הגיוניים. למה לזדות יותר עם זה ולא לזדות עם זה? תהליך ההזדהות עצמו, שאתה אומר, אני מזדהה עם זה ולא עם זה, זה בגלל שאתה מחפש את האמת, זה בגלל שיש לך איזה נימוק שאומר, זה יותר טוב מזה. אתה לא אומר, זה יותר טוב מזה סתם, אתה אומר, זה יותר טוב מזה בגלל סיבה מסוימת. אבל זה עדיין יחסי. זאת אומרת, אם אתה תחפש את האמת המוחלטת, האם באמת זה יותר טוב מזה, אתה לא תצליח להזדהות. ואם אתה בכלל לא תחפש את האמת, אם אתה תחפש את האמת המוחלטת, האם באמת זה יותר טוב מזה, האם באמת זה יותר טוב מזה, האם באמת אני שונה מהקיר, וואלה, לא יודע כלום. עכשיו, אם אתה תגיד, אני לא מחפש את האמת בכלל, אתה גם לא תזדהה עם שום דבר. אבל אם אתה תחפש את האמת באופן יחסי, זה יגרום לך להזדהות עם דברים. תסביר, מה הבאת? רגע, ואם אתה רוצה לדעת במה הכל תלוי, מי מחליט האם אני מזדהה עם יחסי או מי... אז מה בעצם אמרתי לך? אתה יודע איך אתה יכול להזדהות יותר עם דברים כאלה או פחות? על ידי שתזדהה יותר אם המוחלט או לא. אתה שאלת אותי, איך אני יכול יותר להזדהות עם משהו או לא? מה החוק? איך אפשר להזדהות עם דברים או לא? מה אני אמרתי לך? ככל שתצמד יותר למוחלט, אבל תצמד יותר למוחלט, זה בעצם תזדהה יותר עם המוחלט. בעצם אמרתי לך, אתה יודע איך אתה יכול להזדהות פחות עם משהו, אם תזדהה יותר עם ההפך שלו. בסדר, אבל איך עושים את זה? איך אני יכול להזדהות יותר עם ההפך שלו? תשים לב שבעצם לא אמרתי לך כלום. צריך מהיבט מסוים, לא אמרתי לך כלום. תשאלת איך אני יכול להזדהות עם משהו? תשובה, אל תזדהה עם המוחלט, תזדהה איתו. עכשיו, אם אתה תגיד לי, אוקיי, ואיך אני יכול לא להזדהות עם משהו? תשובה, תזדהה עם ההפך שלו, תזדהה עם המוחלט, שהוא ההפך של הכל. נגיד. לכאורה אני בעצם אמרתי לך איך להצליח לשלוט במנגנון ההזדהות באמצעות מנגנון ההזדהות. בעצם מה שאני בא לומר לך שאין פה תשובה מוחלטת, כי אם אתה רוצה תשובה מוחלטת אבסולוטית, מי מחליט האם אני אזדהה או לא? במה זה תלוי? אין לזה תשובה מוחלטת. אם אתה תהיה אמיתי באופן מוחלט, לא תהיה לך שאלה. אם אתה תהיה אמיתי באופן מוחלט, לא תהיה לך שאלה מי מחליט אם אני מזדהה או לא, כי לא תדע להבדיל, כי לא תבדיל בין יש כמו הבדל, אין הבדל, יש הזדהות, אין הזדהות, הזדהות, לא הזדהות, לא יהיה לך הבדל. אבל באופן יחסי, כאשר אתה מבדיל בין הזדהות ללא הזדהות, אז אין תשובה מוחלטת לשאלה איך לנוע מהזדהות ללא הזדהות. אבל תשובה יחסית יש. תשובה יחסית זה מה שאמרת קודם. תראה כמה אתה נצמד למוחלט. ככל שאתה נצמד יותר למוחלט, ככה היחסי פחות אתה מזדהה איתו. מצד שני, אם לא תזדהה בכלל עם המוחלט, גם כן לא תוכל להזדהות עם שום יחסי, כי אתה מזדהה עם יחסי כי הוא משקף לך את המוחלט. אתה דרך היחסי רואה את המוחלט. דרך היחסי, אתה מתקרב למוחלט. כאילו הוא נגיד שזה מבטא אצלך משהו... למה אתה בכלל מזדהה עם משהו יחסי? במקום מזדהות עם המוחלט, אתה כאילו דרכו, אתה כאילו נזכר במוחלט. אבל אם תגיד, אני לא מזדהה יותר עם שום דבר בעולם, אז גם, אתה גם לא יכול... שזה כאילו בעצם נזדהות עם כלום. להגיד, אני לא מזדהה עם שום דבר, אז בעצם להגיד, אני מזדהה עם שום דבר, שום דבר. ובשניהם אתה בעצם לא יכול מזדהה עם שום דבר יחסי. כדי להזדהות עם דבר יחסי, אתה צריך להגיד, זה לא שאני לא מזדהה עם שום דבר, אני מזדהה עם דברים יחסיים.